זה דבר שאני כל פעם שאני חוזר עליו, אני בטוח שכל מי שומע את זה, זה מחזק אותו. אותי לפחות זה תופס. כשאני מדבר על זה, זה תופס אותי. פעם קראתי הקדמה של החפץ חיים. הקדמה של החפץ חיים לספר שמירת הלשון. הוא כותב ככה. לא מובן. למה החטא הזה באמת אנשים כל כך נופלים בו עד כדי כך? לשון הרע. ותראה, אנשים אומרים לך את זה בפה, שזה שקול כעבודה זרה, גילוי עוד שפיכות דמי, ואחרי 5 דקות הוא מדבר. איך זה יכול להיות? מה, אתה מוכן לעבוד עבודה זרה? חס ושלום. גילוי עוד שבן אחר, שפיכות, שבן שלנו. מה, ואז איך אתה מדבר לשון הרע? איך אתה מדבר לשון הרע? שאלה שעומדת ברומו של עולם. אין לאף אחד תשובה בשבילה. אומר לך חפץ חיים, אני אגיד לך מה התשובה. אומר, הטבע שלנו היום, זה קודם כל לדבר, אחרי זה לחשוב. אף אחד לא עוצר שנייה לפני הדיבור, לחשוב, ואז לדבר. מה חשבו שאני טמבל? אני ישר שולף. לא, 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 אל תשלוף. עצור, תתבונן, אתה לא אומר לאף מקום, כדאי להגיד את זה. לא כדאי להגיד את זה. לא, אני אדלג על זה. זה, לא. זה אפשר להגיד בצורה הזאת, זה בצורה השנייה, וזה אם אני אומר להגיד זה בניגון כזה, אתם יודעים, לפעמים הניגון משנה את הכל, את כל המשמעות מקצה לקצה. רק הניגון, או בן אדם, אתה כבר מבין, זה בן אדם, השם יעזור. אתה בבל את המוח, זה נורא והיום. איך אמר פעם, אחד הגדולים אמר, כי באפם הרגו איש וברצונם עיק ירושו. מה זה באפם הרגו איש? איך ראובן? מה זה? לא אמרתי כלום. איך הוא? מה זה? כבר הבנת. משהו מסריח שם. מה הוא עשה עם האף? הוא הרג אותו עם האף שלו. והפעם הרגו איש. למה עשית ככה? זה לשון הרע עם האף. אולי אפשר לקרוא לזה אף הרע. לא יודע. אולי אפשר ללכת לכיוון ההוא. אבל זה נורא בעיון. מה אתה עושה? למה עשית את זה לחבר שלך? למה עקוב יעקב את רעיו? בשביל מה? זה נורא בעיון. אז כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שלמות המעשה, תעצור שנייה לפני שאתה עושה משהו, תחשוב, אתה לא צריך לראות מהמותן, יורה אחרי זה רואה אם יש נפגעים, תהיה חכם.